אז לכל מי שיצטרף אלינו, ערב טוב, אחר צהריים טובים ומרגשים לכולם. אנחנו באירוע היסטורי היום בחדר המסחר בוול סטריט, בעולם כולו. כפי שאמרנו, האירוע הזה חוצה גבולות, הוא לא רק מעניין את אנשי שוק ההון ואת הסוחרים, אלא מעניין את כל העולם, נושא שנמצא אפילו בחדשות פה בישראל, כולם מדברים עליו, הנושא של הנפקת אליבאבא, הנפקה היסטורית, הנפקה גדולה יותר בוול סטריט, אנחנו מצפים לה, נראה מתי תתחיל, אנחנו לא יודעים. אנחנו שמים מקום של כבוד על הגרפים, והנה אליבאבא פה בצד שמאל, גרף חלק, ממש טבולה רסה. בשלב מסוים היום, יכול להיות בתחילת המסחר, יכול להיות קצת יותר מאוחר, גם דיסקסנו על זה מוקדם יותר, האם אליבאבא דווקא תתחיל להיסחר בחצי שעה הראשונה, או אליבאבא דווקא תתחיל להיסחר מאוחר יותר, דיברנו על הגורמים לכאן ולכאן, אז יש לנו את אליבאבא בצד שמאל, זה הגרף, אנחנו לא הולכים לשנות את הגרף הזה, ככה שברגע שאליבאבא תתחיל להיסחר כולנו נראה אותה. דבר אחד נוסף מעניין, יש אתרי הימורים בעולם, ואתרי הימורים שנותנים למאמרים, לאמר מה יהיה מחיר הפתיחה של אליבאבא היום בבורסה, ואנחנו יודעים שכבר המחיר החיתום הוא 68 דולר, אבל באיזה מחיר היא תתחיל, ובינתיים כרגע הקונצנזוס אצל אתרי ההימורים, ואל תיקחו את זה, אל תזלזלו, או אל תחשבו שזה איזשהו נתון אקזוטי או נתון מגוחך שאני מדבר עליו, ממש ממש לא, להפך. דווקא כשתמיד הולכים לבחירות ולנסות להבין אובמה ינצח, הרפובליקנים ינצחו, הדמוקרטים ינצחו, אז הרבה פעמים משתמשים באתרי ההימורים האלו, כי יש המון המון הימורים, ובסופו של דבר זה דעת הקהל שקובעת. בסופו של דבר דעת הקהל היא זו שמתורגמת לפעולות של המשקיעים. אותם מאמרים הם גם אותם משקיעים שמחליטים לקנות את הליבאבא או לא. אז המחיר עצמו כרגע באתרי ההימורים עומד על 90 דולר. זה מה שהמאמרים חושבים. שהליבאבא תתחיל היום ב-90 דולר. אם אגב נעשה חישוב מהיר, 90 דולר מייצג פתיחה של גאפ של 32% למעלה. כלומר, פתיחה חזקה של 32% למעלה. זה יכול כמובן ללכת לכל כיוון. פשוט מתי טוויטר ומתי פייסבוק הונפקו, והם הונפקו גם, מי שזוכר, באמת בחלק, באזור השעה 6. ספקולציה אחת שאני העליתי היא שאליבאבא תתחיל להיסחר אולי טיפה יותר מוקדם, וזה כמובן יש פה הרבה סוחרים, כיוון שזה יום שישי, שישמחו לראות את אליבאבא מתחילה להיות נסחרת מוקדם. זה לא לטובת אגב שומרי השבת, ממש ממש לא. הספקולציה שלי שאליבאבא היא כרגע מניה שעומדת להיסחר בבורסת ניו יורק, לא בבורסת הנאסדק. עכשיו בזמנו, ואני רק חוזר על מה שאמרתי קודם לכן, פייסבוק בשנת 2012 במאי, גם אחת ההנפקות הגדולות ביותר בהיסטוריה של וול סטריט, הונפקה בבורסת הנאסדק, ומי שזוכר, אנחנו כאן בחדר המסחר ליווינו את הנפקת פייסבוק, חיכינו לה, מגיעה השעה יהודה, והנפקת פייסבוק לא מתחילה, ודוחים אותה ברבע שעה, ודוחים אותה בעוד חצי שעה. בסופו של דבר, אני חושב, רק בשעה 7 או 6:30 בערב, ההנפקה הזאת התחילה אחרי עיכובים מאוד מאוד משמעותיים. בורסת הנאסדק גם חוותה בעצם תקלות טכניות, התבזתה ברבים, היא גם ספגה כנסות מאוד מאוד משמעותיים של עשרות מיליוני דולרים, שהייתה צריכה לשלם כפיצוי לחתמים, ו... העונש הגדול ביותר שהיא קיבלה היה מאוחר יותר, כאשר טוויטר הונפקה שנה שעברה, היא בחרה ללכת ולהיסחר בבורסת ניו יורק ולא בבורסת הנאסדק. אליבאבא, יש לה הרבה שיקולים למה היא רצתה להיסחר בבורסת ניו יורק. אני מניח שאחד השיקולים היה באמת התקלה ביציאה של הנפקת פייסבוק. ועכשיו כולם מסתכלים על בורסת ניו יורק, ויש בעצם אפשרות לבורסת ניו יורק לתת פייט לבורסת הנאסדק, שכל אור הזור קוראים עליה. אני מזכיר לכם שבורסת הנאסדק ובורסת ניו יורק הם שתי חברות מתחרות, הן מתחרות בעצם על כל החברות בעולם שיבואו דווקא להיסחר אצלן, אז זה דרך נהדרת עבור בורסת ניו יורק ככה להשוויץ ברבים, להראות את היכולות שלה, אבל כמובן היא לא תעשה את זה עד שהיא לא בטוחה, לא ילחצו שם על הכפתורים ולא יתחילו את אליבאבא, את ההנפקה של אליבאבא, את המסחר באליבאבא, עד שלא יהיו בטוחים שהכל תקין. ככה שאלה, ואתם יכולים כולכם לענות בצ'אט איזשהו ככה סקר קצר לפני שאליבאבא מתחילה, סקר לייב, איפה אתם חושבים, לא אליבאבא תפתח, איפה אתם חושבים אליבאבא תסגור היום? איפה אליבאבא תסגור את יום המסחר הראשון שלה? מה המחיר? פשוט תדפיסו את המחיר ונוכל ככה לראות, לנסות ככה לקבל אינסייט על חוכמת ההמונים, איפה אליבאבא תסגור. Jim, I've just asked the traders in the room to type where they believe
Baba is going to close the day today, and you can also participate and just type the number at what price you think Alibaba is going to end today. אוקיי, אז יש כאן הרבה מאוד מספרים, 120, 100, 105, 87, 85. שימו לב אבל למשהו מאוד מאוד מעניין, מעט מאוד אנשים רושמים מתחת ל-80. כלומר, אם אנחנו לוקחים בחשבון שהמניה תפתח בין 80 ל-83, מעט אנשים רושמים 80, הרוב רושמים בין 90 לבין 100. אז אני אומר, אני חושב שהממוצע, איתי, פחות או יותר הממוצע פה כרגע, הוא באזור ה-93-94 דולר, אבל... תבינו, מי שעכשיו כותב זה גם אותם אנשים שהולכים לקנות את אליבאבא, ולכן הסקרים האלה חשובים. זה לא שזה לשעשוע בלבד. אנחנו כמובן לא מחליטים, אבל אנחנו בסופו של דבר חלק מהאנשים. מור, אתה יודע, המחיר מנופח או המחיר לא מנופח, זה שוק מניות, אז המחיר כמו כל דבר הוא שווה מה שמישהו מוכן לשלם עליו. וזו באמת השאלה. השאלה שלנו כאן זה, אתה יודע, עשינו כבר הרבה מאוד ניתוחים כלכליים לאורך השבועות האחרונים, וזהו, ועכשיו הניתוחים הכלכליים מאפסינים אותם בארון, הניתוחים הכלכליים אולי חשובים לכסף גדול, ללונג טרם, להשקעות לטווח ארוך, עכשיו אנחנו במסחר לטווח קצר, ואז הניתוחים הכלכליים לא שווים הרבה, ומה שחשוב להבין זה מה המשקיעים כרגע חושבים, או איך המשקיעים יביעו את הרגשות שלהם כלפי המניה. זה מה שאנחנו בעצם מנסים להבין. יש לנו את אליבאבא על המסך כרגע בחדר המסחר, ועוד פעם אני מזכיר, סביר מאוד להניח שהתוכנות יתקעו, מי שישים את הגרף של אליבאבא, התוכנה תתקע לו בגלל עודף המידע, ולכן אנחנו ממליצים להשתמש בגרף של חדר המסחר על אליבאבא, ולהוריד את הגרף אצלכם, להישאר רק עם הסטוק בוקס, כלומר עם ה-Level 2, המסך שדרכו אתם מנהלים את הפקודות, עם ה-Account Manager ועם ה-Trade Manager. אתם מרגישים את המתח? את החשמל בקצות האצבעות? הנה זה קורה וזה אירוע היסטורי, אירוע חובק עולם, אירוע שלא שייך רק לאנשי שוק ההון, לסוחרים המקצועיים. Biggest IPO אלינו? ever. לא, כל העולם. כל העולם מחכה. גם האדם הפשוט ברחוב יודע היום שהליבאבא מונפקת. גם הנהג מונית שלקח אותי אתמול. סינט, פורצת לאי חדש, ברכות לכל מי שהצטרף לטרייד בסינט, סביב השני דולר, שני דולר 0.8 זה היה. All time high for us, Mayor. I know we're shooting for 200 by year end, but that's an all time. ותראו איפה היא עכשיו, $2.60. ועוד פעם, סינט זה לא איזושהי מניה מנותקת מהיום הזה, מהיום החגיגי הזה, סינט זו להקת החימום של אליבאבא, דיברנו על זה קודם לכן, ואנחנו כבר ב-$2.60. יש פה פשוט טרייד אדיר, ענק שמתפתח פה, ובלי קשר, סנדיסק יורדת לנו ל-75 סנטים. בינתיים אנחנו יכולים להיות מרוצים מהדיי טריידינג כאן בחדר, גם עוד לפני שאליבאבא נפתחת, אבל אנחנו בשביל אליבאבא, לא בשביל סנדיסק ולא בשביל סינט. אז בואו נדבר קצת על השיקולים. שלמה, כיוון שאני רואה שיש יותר מ-200 אנשים בחדר מסחר, אני רוצה לחזור על משהו שאמרתי קודם. בהחלט. חבר'ה, כדי שלא ייתקע לכם תוכנת המסחר, שלמה מציג את בבא על המסך, זה לא מוריד מהביצועים של המחשב שלכם, לעומת זאת הגרפים והטיים אנד סל של הקולמקס כן פוגעים ביכולת של המחשב שלכם, מומלץ להוריד אותם ולא לצפות בגרף של אליבאבא אלא על המסך ששלמה מקרין. בדיוק, חשוב מאוד. חשוב מאוד להוריד את הגרף, מי שרוצה שתוכנת המסחר לא תתקע לו, להוריד את הגרף של אליבאבא, להיות רק עם הסטוק בוקס ועם ה-Time and Sell ועם ה-Trade Manager ועם ה-Account Manager, אבל להוריד את הגרף עצמו, ואתם יכולים להשתמש בחדר המסחר, בחדר המסחר הגרף כל הזמן יוקרן, אוקיי? יוקרן בצורה רציפה, הגרף פה עובד על אחד המחשבים החזקים ביותר שאפשר היום למצוא, אז לא צריך לחשוש. 24 משקיעים שהשקיעו בהנפקת אליבאבא האחרונה, זו הייתה הנפקה פרטית לפני שנה וחצי, אז אליבאבא גייסה 1.7 מיליארד דולר, הולכים היום ליהנות ובעצם לעשות את האקסיט שלהם, 24 מיליונרים חדשים. אז אנחנו תמיד אוהבים בארץ להסתכל כמה שווים האנשים העשירים ביותר, לבייב לדוגמה, התחילו לראות את הבית שלו בסביון, ואנחנו תמיד חודרים ככה לכיסים, זה תמיד מעניין ההצצה הזאת,
וכמה ג'ק מה, ג'ק מה, היושב ראש של אליבאבא, כמה הוא יהיה שווה, או כמה הוא שווה עכשיו אחרי ההנפקה, אז זה כמובן מספר שקשה לספור אותו, אבל הוא שווה 13 מיליארד דולר. לא רע. בין לילה הוא הפך למיליארדר. אני מניח שאני הולך להיכנס ממש בפתיחה, ולסחור את אליבאבא בצורה טיפה שונה, ממה שאני רגיל בדרך כלל לסחור הנפקות, אבל אני הולך גם לשים מספיק כסף בצד, ככה שאני יכול לתקן ולקנות עוד, אם המניה תרד מהפתיחה. אוקיי, זה... אני ככה הולך לעבוד. דריכות סי, כל רגע הנפקה מתחילה, והנה זה מתחיל! מזל טוב, אליבאבא, הנפקה הגדולה ביותר בהיסטוריה, על המסכים שלנו. אוקיי, המניה מתחילה ב-38% למעלה, אני עומד לקנות כבר 1,000 מניות ראשונות, אני לוחץ על ביי, יש לנו פה מתחילים בנר ירוק, אני על גרף דקה. אוקיי, 1,000 מניות בפנים, 92-91. בינתיים נראה שיש קצת ביקושים. זה יכול ללכת לכל כיוון. מניית אליבאבא מתחילה ב-93 דולר. אוקיי, מתחילים קצת למעלה. אפשר יהיה לסחור את זה. תראו אותה, מחזיקים אותה, מחזיקים אותה. בעיקרון מי שרוצה לעבוד לפי נר 5 דקות, זה כניסה מעל 96 דולר. אני כבר בפנים, מהפתיחה. לחצתי. אבל רק 1,000 מניות, ואני מתכוון להוסיף מעל ה-96. עוד 1,000 מניות. לקחתי בעצם חצי ממה שרציתי, כי רציתי 1,000 מניות. אגב, הנה חשבון המסחר שלי. אוקיי, אפשר לראות. 92-91 זו נקודת הכניסה שלי. טוב, בינתיים ממשיכים לעלות 40% למעלה, 62 מיליון מניות. זה בוודאי שזה תקע את המחשב, זה תקע את המחשב של כל מי ששם את הגרף, זו הסיבה שאנחנו המלצנו להוריד את הגרף. ולשים את ה... ולשים פשוט את שלנו. סיימנו את גרף החמש דקות. לא ממש חמש דקות של מסחר, אבל לפחות את גרף החמש דקות. אין לו בעיה. כן, אגב, גם בתוכנה שלי אין בעיה, אני מניח שזה קשור למחשב. ולמפרט של המחשב. ואלו כאלה דברים. אוקיי, זה ממשיך למעלה, חבר'ה, מעל ה-96 דולר. אוקיי, ההנפקה מתחילה טוב, אני הולך להוסיף עוד 1,000 מניות, להגיע ל-2,000 מניות, מה שרציתי בהתחלה. כרגע המחיר הממוצע של 2,094.23. אנחנו הולכים לפרוץ ל-96 דולר. אני לחצתי כבר על החלק הבא, על העוד 1,000. בואו נראה אותה עוברת ל-96 דולר, הנה ההתנגדות. ואנחנו אחרי ה-96 דולר, 96 דולר, 4,000 דולר. תחילי, בואו נראה לאן זה הולך. כמות הציטוטים, כמות הווליום שמגיעה מהבורסה אליבאבא פשוט מטורפת. תראו את הקצב, עוד לא ראיתי קצב כזה. מי נכנס לאליבאבא? מי בפנים באליבאבא? אחד. כמה אחד אם אני רואה פה בחדר? גלעד וליאור ומשה שם, ואילן ואוה, איזו רשימה. טוב, שיהיה בהצלחה לכולנו חברים. היא ממשיכה למעלה והנה אנחנו בהיי חדש. היי חדש באליבאבא. אני הגעתי ל-2,000 שרציתי. אבל רציתי לראות בעיניים שלי איך היא מתחילה באמת. ובינתיים אנחנו רצים. מדהים. 42% של עלייה. מגיעה או לא מגיעה ל-100 דולר? פקודת מחירה ב-100 דולר? מה אתם אומרים? אוי, זה מדהים. עברתי את ה-5,000 דולר. הסכר נפרץ. אדית עוברת את ה-100 דולר, את אומרת. 6,000 דולר רווח. עוברים את ה-98? אני מת לממש כבר. טוב, אני בכמות גדולה פה, אני צריך לממש. מעל 98 דולר אני רוצה לממש. אוקיי, אוה, אוה.
רק ה-98. וואה. וואה, מה זה? אוי מיי גודנס. אוי מיי גודנס. המניה עברה את ה-98, פשוט מטורף מה שקורה שם, אני רוצה למכור. הדברים גם מתבלבלים לי. אוקיי, אני בכל רגע הולך למכור. אוקיי חברים, מכרתי 900 מניות, 4,000 דולר בכיס, 5,000 דולר ממשיכים. זה עשיתי ב... וואו מיי גודנס. וניד, את לא מבינה. את לא מבינה. את לא מבינה מה קורה. חכי חכי, אני מגיע עוד מעט. 100 דולר מוכרים את הכל. רגע, רגע, לאיפה אתה לוקח אותה? לאיפה אתה לוקח אותה? תשמע, זה פשוט מטורף, אנחנו שם 46% למעלה. לאן לוקח אותה? אני יודע, לאיים הקריביים? עזוב, זה אחרי ההנפקה של שבוע שעבר. אתה צריך לקנות, למכור. המניה ממשיכה לדור למעלה, עליבאבא בטירוף, עוברת את 99 דולר. אני עכשיו זוכר מה קורה לטוויטר, אני מזכיר לכם, טוויטר נעצרה ב-50 דולר, אולי עליבאבא באזור ה-100 דולר דווקא תיעצר. כן, כן, אנחנו, אבי, עשינו סשן מיוחד לסוחרים פה, מי שהיה, איך להתמודד עם כמות הציטוטים האדירה פה. אני הולך למכור עוד קצת. המניה מתקרבת ל-100, אני הולך למכור עוד 500, עוד 600 מניות. אוקיי, נשארתי עם 500 מניות. 7,000 דולר בכיס, 2,000 רצים. אוקיי, וכמובן עכשיו אפשר עם החלק האחרון להמשיך עד סוף היום. זה לא הנפקה רגילה, אמרתי את זה כבר מההתחלה שזה לא הנפקה רגילה. שזו הנפקה שזה יהיה משהו מיוחד. זהו, עם 500 מניות, הרבה יותר כבר קל בכמות יותר קטנה לנהל את העסקה. אולי עד סוף היום, נראה איך אנחנו נתנהל איתה, אם היא תמשיך לרוץ, אולי אנחנו נצטרך למקם גם סטופ. עליבאבא, בנר אדום ראשון, חוזרת חזרה למטה, אולי מתחת ל-92. אנחנו נעשה טוב אם נמקם סטופ עוד מעט. בכל מקרה, רווח מטורף, שכבר נמצא בכיס יותר מ-7,000 דולר. מניה בנר שני אדום, נראה שהיא חוזרת חזרה למחיר הפתיחה עדיין, עליות חדות מאוד של 36%, אבל נראה שההייפ הראשוני מתחיל לפוג לו, להיעלם. נראה מפה באזור הפתיחה של היום, תוכל למצוא איזושהי רמת תמיכה. נראה, אני רוצה קצת לראות איך זה עובד. אם המניה תרד מ-92, אני מניח שאני פשוט אלחץ לצאת החוצה. כרגע אני מול המניה, אז אין לי סיבה לשים עוד סטופ אוטומטי. הנה, היא ממש ממש על ה-92 דולר על המספר העגול. זה היה פחות או יותר מחיר הפתיחה של ההנפקה היום, אז ככה שאני מניח שהרבה סוחרים יחפשו את הכניסה לעליבאבא. מי יודע, אולי היא חוזרת חזרה למעלה, אז יש כאן הזדמנות כניסה נוספת לכל מי שהיסס, לכל מי שלא לחץ בפתיחה. אוקיי, עליבאבא באמת מוצאת פה תמיכה על אזור ה-92, כבר שלושה נראות שהיא פשוט הולכת הצידה, מבססת את התמיכה. אפשר יהיה לשים את הסטופ, אולי עוד מעט גם במערכת, מתחת ל-92. היא ממשיכה פשוט להישרך מדחת ל-92. אני אשים פקודה אוטומטית כדי שאני אוכל גם לצאת מהמחשב ולא להסתכל עליה. תחת ל-92, אני לא חושב שהמניה עומדת לקרוס, אבל שם יהיה הסוף של הטרייד שלנו, אז בואו נמקם פקודת סטופ אוטומטית. על ה-500 מניות האחרונות. נותן כמה סנטים טובים מתחת ל-92, לתת לה קצת לנשום. אוקיי, מתחת ל-91.80, שם אני אצא. אוקיי, זה נראה שהמניה עומדת לצאת בכל רגע, לרדת מתחת ל-91.80. מחזיקים אותה ל-92, ואופה, אוקיי. פקודת הסטופ פעלה. אנחנו בחוץ.
בסך הכל אפשר לסכם, הנפקה היסטורית, אחד הדברים המעניינים ביותר שאנחנו יכולים לעשות בסוחרים זה גם להשתתף באירועים היסטוריים כאלו, גם אירועים מאוד מאוד רווחיים, כמו בהרבה מאוד הנפקות. בסיום היום אנחנו עם $7,400 כתוצאה מהנפקה, ועוד מספר עסקאות שהיו שוות כמה מאות דולרים שלקחנו לפני ההנפקה ככה במטרה רק להעביר את הזמן, אבל באמת כל הפוקוס היום היה בסימן ההנפקה. זו לא ההנפקה האדירה של ריווק הישראלית מהשבוע הקודם, שם היה מדובר כבר על רווח של 5 ספרות, אבל זו בהחלט הנפקה טובה, הנפקה מאוד מאוד רווחית. זו הסיבה שאנחנו בתור סוחרי מניות מחפשים את ההנפקות, מחפשים את הנישה הזאת, וכמובן אבל צריך גם הרבה ניסיון, הרבה מיומנות, וללמוד, ללמוד איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה. אז $7,400 בכיס, שבת שלום לכולם, ונתראה בווידאו הבא.